מה קורה חברים? כאן אנחנו מתחילים עם חבר שלי סרטון שאנחנו מגיעים לצ'מפיון. רגע, אני אכבד בטלפון. טוב. כן, אבל צ'אט. יש לנו עסקה. למה? אם אנחנו מגיעים מהצ'מפיונס בסרטון הזה, אתם גם שמים לייק, גם סאב, וגם יש את הרצון לחבר. שעשיתי פעם לייק. יאללה, בוא נעשה את זה. אם אנחנו לא יודעים, אז אני מפרגן. אחי, לאן אחתנו? נחתתי בטעות עם אנשים, אחי. גם אני. הייתי עסוק בלדבר, אחי, והוא נגח ממש. גם אני פשוט נחתתי ישר. גם אני נחתתי ישר. אחי, מה עשינו? אני רצח להטילטד. אני הצלחתי לגמור, אחי. אני פלטם עליי. פלטם עליי? מת! אחי, הרגתי פלטם מטורף. פלטם אחר עליי? גם עליי, סטיבן, אני גם באיזה שורדת. היה לי צעדים בו, אני לא מצליח להבין איפה זה. לא. סטיבן, אור, אתה שורד? כן, צעד השמש. מה זה התלות הזה? כן, זה סנייפרים. טוב, זה מכובד. יש לנו קיל, זה טוב. סטיבן, פה עליי. טענתי לך מיני, זה חישתי. כן, אבל יש פה 1000 אנשים. יש לך משהו לברוח? פגעתי סנייפר. יש לך גם סנייפר. מת! אחי, זרקתי RPG, הרגתי אותו ואותי. אתה מבין מה זה? נייס, אבל חבר שלה גם פה, אבל פגעתי בסנייפר. סטיבן, פנש. הנה חבר שלו. איפה? לפחות לשם, סטיבן, לפחות, אחי. תירה עליו. הנה. שם. פה למטה. פורס אותה. איפה הוא משלם? הנה. אני יודע. וואן? רק אני לא רוצה להפתיע. וואן, מת. טוב. אחי, אנחנו מטורפים. וואי. חבר שלה למטה. רגע. קח. תודה. סטיבן, היא חזרה שוב פעם, אחי. אור. היא פורצת לנו שוב פעם, היא משוגעת. מה, היא פורצת? לא. יש פה מלא דברים. קח את כל הלוט. אתה רוצה סוג של סנייפר כפולי כזה? כן. ליגל. בוא, יש כאן דבר. זה די טוב. וואי, אחי. אין לי שוטגן. יש לך גדול שוטגן להביא, בבקשה, אם אני לך שוטגן. לשוטגן? כן. קח. תודה. קח גם את זה, עזוב. אחי, יש לי 2 קילים לך אחד. אוי מלא. ידעתי, אחי, מבטיח עכשיו שדמיינתי בהתחלה. אומייגאד. לא מאמין פגוע. וואן. סטיבן, בוא לפרוס, סטיבן. מת. טוב. 4 קילים, אומייגאד, אחי. אומייגאד. 4 קילים ואני עוד שנייה צ'מפיון. אומייגאד, אחי. איזה משחק. אומייגאד. צ'אט, סגרו את העסקה, צ'אט.
סטיבן, יש אנשים, סטיבן, לא נראה לי כדאי לפרוץ אותם. לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי. לא, לא. אחי, אבל אנחנו כאילו הורגים פה כמעט את כולם. יש לך כדורים לסנייפר? באמת יש לי 6, בוא נעשה חצי. לא יודע כמה זה. עליי, סטיבן, עליי. תברח, זה טרייר. אימא'לה! אני פורח. תברח. מה? גם מנצח שלי. מה? אחי, פרחתי הכי רחוק בעולם, והם יורים ממני מהכי רחוק בעולם, אחי. אני שומע, הם עדיין יורים עליך כי אני פה לידך. יש פה שוטגן, סטיבן. אני צריך כדור ואיר. יו. יש פה בן אדם לבד. אני יודע, עדיף לא נתעסק, אחי. אין לנו דברים טובים. יש לך כדורים לייר להגיד לי? כדורים לירקה. זה? כן, תמיד. סטיבן, יש פה אנשים, סטיבן. כן, תודה. אומייגאד, סטיבן, איפה סיפור, אחי. אם אתה יכול לברוח, אבל הצלחה, אחי. יואו, מה זה? אני מקבל מיליון דברים. מה אתה אחי? מה? אמרו פגע בידי חקיר, אחי. סטיבן, אני מקווה שאתה שורד את זה, אחי. שורד את זה, תהיה בריאה. הם עליך? כן. אתה שורד. אחי, תברח. תברח. נכון הם יורים באוויר? נכון הם הורקים באוויר? כן, הרבה פעמים זה קורה לי גם. הם הורקים לי 1000 פעם כבר, בפעם המיליון, הרגו אותי באוויר. יש לי פה דובר. תראים עליי, אחי, לא מאמין. אני נגד פלאתם. טראק? לא מאמין שזה בלתי לדעתי. מנסים להרוג אותי, אני בורח. סטיבן, אל תבוא לאיפה שאני שפה. מת! תסתכל כמה HP אני! טוב, סטיבן! אומייגאד! עליי, הולך, סטיבן, עליי, הולך. אני בורח, אור. אני חייב. סטיבן, אני הורג אותו. אין לו שיט. מת! טוב! אימא'לה, אחי, אנחנו טריירטים. אכלתי סנייפ מהצד, סטיבן, חכה, אל תבוא, זהו, בתוך הבית הגדול הזה שלך. אם עולה שתחתי סנייפר, אחי, אבל לפחות הרגתי. תקשיב, אנחנו עוד שנייה צ'מפיון, ויש לנו 3 קילים. זה מטורף. אומייגאד, אחי. אני נוחת שם על הלוט, אחי, הוא נחת לי על הלוט, זה. הוא פשוט נחת לי על הלוט. הם נלחמים שם, איפה שאתה. כן, אני יודע. עליי, אחי, אני לא יכול שאתה... יואו, יש פה בתוך תיבה. עכשיו עם מישהו סטיבן. מחליץ אותי, אבל אני אעשה משנה פה. תפנה, השאלתי אותה. סטיבן, גם הורדתי לו HP, גם הוא אכל סנייפר מהצד של מישהו. הוא מת? הוא עשה ספלשים. לא, הוא עשה ספלשים. לא, הוא לא מת, אחי, הוא אכל גם סנייפר וגם יריתי בו מהצד. תברח. אני בורח, סטיבן, אחי, טוב 12. אתה לא תאמין, הייתי 1 HP והרגתי את הפנטם הזה. וואלה, דאבל, אחי, מטורף של סטיבן. מי שהיה נגדך, שבטת עליו, ראיתי צעתים עכשיו, ראיתי אותו. אחי, רגע. אני צריך לעשות גם כדורים לשלוט גן עכשיו. לא, עדיף לי את זה, כי זה בזמן. בוא אליי, סטיבן, זה לא משהו.
למה לא, אל תבוא, תשאר את משקע. אני נלחם. 30? קרק? לבוא? פגעתי בו 60 קרק. לבוא? מה שאתה רוצה. נראה תראה ירד כזה, אבל הוא בלי משהו. אתה רוצה לו שולגן אחד באמת. אפילו יהיה אחד. אימא'לה אחי, הוא טרייארד. מה זה? הוא בנה כאן. טיבל, עידו לבוא, אנחנו לא לבוא. יאללה, רק יאללה. טיבל! הקעתי בבניות של עצמי בגלל המשחק הבנייני הזה. טיבל, אני מת, אנחנו רוצים אותי ואני בוא נשאר. אם בוא לך בוא אליי אחי, אני נלחם. לא, בהצלחה אחי. אנחנו טוב 5, אני... כאן נלחם. בוא'נה, זרק עליי RPG בין זה ו... איך אומרים אותי עם RPG? אני צופה בך סטיבן. סומך עליך. יופי, תן לי מלחם שם. אל תיראה, סטיבן, אל תיראה. אתה לא יכול לחזור? צערי אחי. איזה פסה. אני נופל עליי RPG אחי. כן, ראיתי. בתכלס זה טופ 4. אתה היחידי של סולו. יואו, מה זה? זה מי שירה לך RPG? מי שעכשיו ירה? אני לא רואה מה שאתה רואה, אני לא רואה מה שאתה רואה. הוא נגדי אחי. יואו, אתה שומע? כן. תסתכל כמה אנשים. לראות? לא, אני מקווה שהזמן אבל יהיה אצלך. יואו, טוב 5. זה טובי ואני סולו? תבדוק. רגע, חכה שכולם ילכו לזון ואז אתה יוצא אחר. כן, זה מה שאני תמיד עושה. אם אתה רוצה תפתח רדיט עכשיו מהחוק ותברח. תברח, תהיה לי, ואנחנו לעזור סטיבן. רגע, הם ישמעו את הצעדים. לא, תהיה עם קופה, אם אתה קופה לא אומרים לדעתי. סטיבן, זה הזמן לך לברוח, סטיבן, בספרינט, אחי, בספרינט. תבנה, אתה לא יכול לעבור. שים את עצמך, אבל בבוקס... יואו, תבדוק. בבוקס 2. זה דו עליי? סולו, סטיבן. סולו. יואו. סטיבן, צא מהבוקס. מה? פתח לי את אחי. לא, אבל אני עולה לצ'מפיון. היה לנו 3 קילים, אחי. זה מטורף. חברים, בוא נראה אם אני עולה. חברים, עליתי לצ'מפיון.
תזכרו מה שאמרתי.